אני כאן בכנס של דיוק עסקי. זה באמת שם הכותרת של פנינה. הכנס מדהים, מרתק, כמו שפנינה יודעת להיות, מקצועית, הכל ביד רחבה, עם כיבוד, עם נשים מדהימות וחכמות. פנינה היא מולטי-סיסטם, יש בה הכל. היא יכולה ללוות בכלכלי, ברעיוני, בהתנסחות, שווה להגיע. פנינה עושה את זה פעמים נוספות, אני מזמינה אתכם להגיע, לחוות, ללמוד ולהצליח.